רבה. תודה למשפחת ישי חוטר, הורים, והזיכרון שלא צריך לצאת מאיתנו, שכל הדבר הזה נעשה לעילוי נשמתו של גבריאל, והעבודה המדהימה של קטי, וכל מה שנעשה שם. מאוד עניין אותי גם כן כל העניין של האימורים. יש עוד פרט קטן אולי שאני יכול להוסיף, שתמיד כשרודפים אחרי יהודים, המרדף הוא למעלה. זאת אומרת שאנחנו הולכים בכיוון של העלייה, שבסופו של דבר זה גאולה, הרדיפה מגיעה אותנו בגאולה. הרודף הוא למעלה. יש בתורת הקבלה, עניין של עולמות, בניין של עולמות. אני לא אכנס לכל הדברים כי הזמן מאוד קצר, אנחנו בערב שבת, אבל אתמקד בהבדל של בין עולם הבריאה לבין עולם היצירה. עולם הבריאה הוא יש מאין. זאת אומרת שזה בשורש המילה בר. בר מלשון חוץ מן האלף, בר אלף, יוצאים מן האחדות האלוהית, שאת תורת הקבלה נקראת בשם עולם האצילות, אצילות באלף, אצלו, בצל האלף, בצל אל, יוצאים משם, החוצה, בר, בראשית ברא, זאת אומרת שהכוח האלוהי הוא היציאה, מהאלף המקורית, אל הבית של העולם הזה, בר א', לכן זה יש מאין סוף. למה אנחנו מגדירים את זה כאין סוף? כי אנחנו לא יכולים להגדיר את זה. אז אנחנו מגדירים את זה בשלילי, בלא, באין סוף. דבר שמגדירים בחיובי זה כבר דבר מוגבל, אנחנו לא יכולים להגביל את האלוה. כשאנחנו יורדים קומה מעולם הבריאה, אנחנו כבר בעולם היצירה. וזה העולם שמשתייך יותר לאומנים, ולכן לא כבשפות זרות, שאנחנו קוראים לצייר בורא, creator, אין דבר כזה בעברית, אלא יוצר. וזה הרבה יותר אמיתי, כי לברוא זה יש מאין, וליצור זה יש מיש. לכן אני לוקח חומרים שכבר קיימים בעולם שלי. אני נותן להם צורה חדשה, מכוון, אני לא יכול לברוא. אני כבר נברא. לכן יש את השורש הזה שצריך להבין אותו, שהאומן האמיתי, הגדול, הוא בעצם בורא העולם. קודשא בריך הוא. אנחנו בטעות קוראים לזה הקדוש ברוך הוא, זה הקודש ברוך הוא, כי קדוש זה כבר חלוט, קודש זה שורש, קודשא בריך הוא. בארמית זה יותר נכון מאשר בתרגום שנתנו לזה בעברית. אין דבר כזה מושג הקדוש ברוך הוא, אלא הקודש ברוך הוא, כי הוא השורש, הקודש זה שורש, קדוש זה כבר חלוט של הדבר. ולכן אנחנו אומרים רבה אמונתך. רבה אמונתך, זאת אומרת שהאמונה שלך גדולה מאוד. אני עכשיו כמובן לא מדבר רק על אמונה, אלא על אומנות. ואני רואה בדברים האלה בעצם דבר משותף. אמונה ואומנות. אז מה זה בעצם? אומן, כן? פה יש לנו הגדרה של האינסופיות, שהיא בלתי מוגדרת. שירדה בתורת הקבלה לעניין של צמצום, שאני לא אפתח כאן את כל העניין, ומהצמצום עוד פעם להרחבה, אבל כאן לפרטים. זאת אומרת, מאין סוף לנקודה, מנקודה לריבוי. הבית זה הריבוי. אנחנו בעולם של בית. אנחנו בעולם של ריבוי, בעולם של זמן. מנקודה לנקודה, א', ב', זה מימד הזמן.
ממימד הזמן, אנחנו תמיד שואפים לחזור למקור, ולכן מן הבית לאלף זה סוד עולם הבא. כשחוזרים, ששואפים לגלות את האלף בתוך הבית, את הבלתי מוגבל בזמן, שבתוך הזמן. זה דבר קשה. יש סוד בדבר הזה, אנחנו מברכים לקבוע מזוזה, תרתי משמע. מה זה לקבוע מזוזה? אנחנו קובעים מזוזה בבית, אבל תשמעו מה זה אומר. אנחנו קובעים את מה שזז. קשה מאוד. דבר שזז אי אפשר לקבוע אותו. אלא צריך להביא את הקבוע, את האלוהי, בכל מה שזזת. וזה בעצם מביא אותי לעניין של האומנות, כפי שאני לפחות רואה אותה. כן? הכל זה רק עניין של רוב שנים של עבודה, שאני מתעסק בזה, לא רק בפן הפלסטי של העניין, לא רק בציור באומנות, אלא גם בפן הרוחני, כי לדעתי אין להבדיל ואין להפריד בין הדברים. להבדיל אולי, אבל לא להפריד. כלומר, מה זה אומן? זה כמו בעברית אותיות בן